היי כולם, ברוכים הבאים לסרטון שלי. אז אני רוצה להגיד לכם מה אני עוברת. אני עוברת תקופה לא קלה. זה עם המלחמה, זה עם רוע, זה עם הרעים, והם רוצים את המדינה שלנו. אני רוצה לבכות את החיים שלי, אתם לא מבינים כמה זה קשה לראות אנשים שסובלים מהרעים האלה. כל המדינה חושבים על זה ורוצים להראות להם כמה אנחנו חזקים. אם אתם עוברים את זה, אני מצטערת בשבילכם, אנחנו נעבור את זה ביחד. אנחנו גיבורים על. ויש שיר שיכול לעזור לכם, ואני מאמין בעצמי, כי זאת אני והאמת בתוכי, והם רק תסתכל בלבי אמצע הדרך שלי. אנחנו מבטיחים לכם שאנחנו גם נעזור לכם עם הפחדים. אז כן, ותהנו, ואל תשכחו לשמור על עצמכם ולהיות בממד מוגן ולשים את הראש. אם חס וחלילה אתם הולכים למקום בחוץ, אתם צריכים לשכב על הרצפה, לכסות את הראש ולחכות עד שזה יסיים. לא רצים, לא נחצים, עושים את מה שאומרים לכם כדי שתהיו מוגנים. אנחנו גיבורים וחזקים. תגידו לעצמכם שאתם גיבורים וחזקים, אני אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד. אז כן, אל תשכחו לסרטון, להפעיל את הפעמון ולרשום לראש שלי כדי שתקבלו אותך כל פעם שאני אעשה סרטון חדש. ביי.